המרובע ABCD שבסרטוט הוא דלטון. שזה אומר שהצלע הזאת AB שווה לצלע הזאת BC, והצלע הזאת AD שווה לצלע הזאת DC. אלכסוני הדלטון נפגשים בנקודה E. יפה, אז בשאלה הזאת אנחנו הולכים להתעסק עם אלכסונים של דלטון. יש שני דברים שצריכים לדעת על אלכסונים של דלטון. אוקיי? דבר ראשון, האלכסונים האלה מונחים אחד לשני. אוקיי? אנחנו נשמש בזה בכמה שלבים בשאלה הזאת, אבל שתדעו. בעצם הישר AC מונח לישר BD, בנקודה E, איפה שהם נפגשים. הדבר השני שצריך לדעת זה שהאלכסון הראשי הזה BD חותך את האלכסון המשני לשני חלקים שווים. במילים אחרות, AE שווה ל-EC, או במילים אחרות אחרות, E זה בדיוק הנקודה האמצעית בין A ל-C. סבבה, אז עכשיו אתם יודעים מה המשמעות של האלכסונים בדלטון, ואפשר לעשות את השאלה. נתנו לנו את הנקודה A, ונתנו לנו גם את הנקודה C. אוקיי, אומרים לנו, קודקוד B נמצא על ציר ה-Y, והקודקוד D נמצא ברביע השלישי. מצאות משוואת האלכסון BD. יפה מאוד. כדי למצוא את משוואת האלכסון צריך שתי אפשרויות, או שתי נקודות, או נקודה בשיפוע. עכשיו כאן אנחנו יכולים למצוא את הנקודה E, כי בדיוק אמרנו שהיא בדיוק באמצע בין A ל-C. אז זה נקודה. שיפוע נוכל למצוא מזה שאנחנו יודעים שמונחים. נוכל למצוא את השיפוע של AC, באמצעות הנקודות A ו-C, ואז ההופכי שלו זה השיפוע BD. כך אנחנו נעשה נקודה ושיפוע, ונמצא את משוואת הישר BD, שזה משוואת האלכסון. אז בואו נעשה את זה. קדימה, יש לנו פה אילוסטרציה של הדבר הזה גם. אז קודם כל אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים למצוא את הנקודה E. הנקודה E היא בדיוק באמצע בין A ל-C. עכשיו, כדי למצוא נקודת אמצע, יש לכם את זה גם בדף הנוסחאות. מה שבדרך, בסך הכל אנחנו עושים, אנחנו אומרים שה-X של נקודת האמצע זה הממוצע של שני ה-X'ים האחרים, במקרה הזה XA ועוד XC חלקי 2. אותו דבר עם ה-Y. ה-Y של נקודת האמצע זה הממוצע של ה-Y'ים של שתי הנקודות. פה זה לא E, פה זה C. אוקיי? זה הממוצע של שתי הנקודות האלה. אז בואו נעשה את זה. X של A זה מינוס 6. אוקיי? איזושהי פה. מינוס 6 ועוד 2 חלקי 2. אוקיי? מינוס 6 ועוד 2 זה מינוס 4, מינוס 4 חלקי 2 זה מינוס 2, ולכן X של E זה מינוס 2. עכשיו נעשה את Y של E. Y של E זה יהיה 3 ועוד מינוס 1. 3 ועוד מינוס 1 חלקי 2. זה 3 פחות 1 חלקי 2 זה 2 חלקי 2. אז Y של E שווה 1. 2 חלקי 2 זה 1. במילים אחרות, הנקודה E, נרשום אותה פה, זה מינוס 2, 1. למה אני רושם מינוס 1? מינוס 2, 1. זה הגיוני, כי אנחנו רואים שA ברביע הזה, לכן ה-X שלה הוא שלילי, וה-Y שלה הוא חיובי. יפה מאוד, נוכל למחוק את חישוב העזר הזה, ואני מזכיר לכם, זה לא היה הסוף של הסעיף הזה. הסעיף הזה אנחנו רוצים למצוא את משוואת הישר BD, אז אנחנו צריכים גם למצוא את השיפוע שלו, שזה ההופכי של השיפוע של AC. אז קודם כל, בואו נמצא את השיפוע, השיפוע של AC, M של AC. כדי למצוא את זה, אנחנו נשתמש במשוואה שנותן לנו את השיפוע, שזה Y2 מינוס Y1 שווה ל-X2 מינוס X1. עכשיו, מה שחשוב לדעת כשמשתמשים בנוסחה הזאת, אוקיי, אני יודע שיש את הבדל נוסחאות, לא צריך לזכור אותה בעל פה, אבל צריך לשים לב שאנחנו עקביים עם הנקודות. זאת אומרת, מי הנקודה הראשונה, מי הנקודה השנייה. אז נגיד, אני אוהב לרשום את האותיות פשוט כדי לא להתבלבל. אז אני אומר, Y של A פחות Y של C חלקי X של A פחות X של C. ככה אני לא מתבלבל. אז ה-M של AC, Y של A זה 3 פחות מינוס 1 חלקי מינוס 6 פחות 2, אוקיי? 3 פחות מינוס 1 זה 3 ועוד 1 זה 4, מינוס 6 פחות מינוס 2, מינוס 6 פחות 2 זה מינוס 8, ולכן כל הדבר הזה זה מינוס חצי. אוקיי, עכשיו זה לא מה שרציתי, אני רציתי את, את זה, את השיפור ההופכי שלו. עכשיו, איך אני עושה הופכי? מה שאני עושה זה שאני הופך את הסימן, אם היה מינוס הוא נהיה פלוס, אם היה פלוס הוא נהיה מינוס, במקרה הזה יש לנו מינוס, לכן הוא הופך להיות פלוס, והופך את המספרים, במקום 1 חלקי 2, אני רושם 2 חלקי 1. עכשיו 2 חלקי 1 זה פשוט 2, אז אני רושם 2, שזה מה שרציתי, נכון? רושם M של BD זה 2, אוקיי? עכשיו אני מזכיר לכם למה עשינו את כל הדבר הזה, ברגע שמצאנו נקודה ושיפוע, אנחנו הולכים למצוא משוואת ישר. לפי הנוסחה Y מינוס Y1 שווה ל-M, x מינוס x1. אוקיי, כאן y1 ו-x1 הם x ו-y של הנקודה, ו-m זה ה-m של השיפוע שמצאנו, אז נעשה y פחות 1 שווה ל-m x פחות מינוס 2. שימו לב, אני תמיד שם את המינוסים בסוגריים כדי שאני לא אתבלבל בסימן, אז פה כתוב לי y פחות 1 שווה לשתי x מינוס מינוס נהיה פלוס, אז פלוס 2, שם כפול פלוס 2 זה 4. לכן y שווה לשתי x ועוד 5. אוקיי, אז עכשיו אני יכול לרשום את זה פה, שזה בעצם מה שחיפשתי, y של bd, משוואת הישר של bd, זה 2x ועוד 5.
יפה מאוד. עכשיו סיימנו את זה, ואנחנו יכולים לעבור לסעיף הבא בשאלה. אז בואו נראה מה הדבר הבא שצריך למצוא. מצד שיעור הנקודה B. אוקיי, אז עכשיו אתם תראו בתרגיל הבגרות ובהרבה תרגילים בכלל, לא רק בגיאומטריה אנליטית, הסעיפים בנויים אחד על השני. זאת אומרת, יש כמה דרכים למצוא את הנקודה B, אבל הדרך הקלה ביותר תהיה איך שמכוונים אותנו, שזה תשתמשו במה שמצאתם באלף אחד כדי לעשות את אלף שתיים. ככה גם הולך להיות הבא בתור, סעיפים ב', ג', ד', כולם הולכים להיות בנויים על הסעיפים שהיו קודם. אוקיי? זה נותן לנו רמז לאיך לפתור את השאלה בצורה שהתכוונו שנפתור אותה. שזה בדרך כלל צורה שיותר קל לפתור, לא תמיד, אבל בדרך כלל, אז שווה לכם לראות את הרמזים האלה. אז אנחנו בדיוק מצאנו משוואת אלכסון BD, אנחנו רוצים לשלוט לנו נקודה B. אוקיי? עכשיו, אז הנקודה B נמצאת על האלכסון הזה. ואנחנו גם יודעים שה-X שלה זה 0, כי אמרו לנו שהיא על ציר ה-Y. נכון? ה-X שלה זה 0. אז אני אומר ככה. נחזור שנייה פה, יפה. ואז נגיד כזה דבר. אני יודע שהנקודה הזאת זה 0 משהו y. ואני יודע שהיא על משוואת הישר הזאת. אז אני אציב פשוט x שווה ל-0 פה, ואני אראה מה יוצא. אז פה y עם x שווה ל-0 זה פעמיים 0 ועוד 5. פעמיים 0 ועוד 5 זה פשוט 5, אז b זה 0, 5. אז ראיתם, הסעיף הקודם היה טיפה ארוך, א1 היה טיפה ארוך, אבל א2 היה ממש ממש קצר, אם אנחנו משתמשים ב-א1. אוקיי? אז זה הפואנטה. יפה מאוד, סיימנו את א', נעבור לסעיף ב'. נתון, שטח הדלתון, כל הדלתון, זה 80. מצא את האורך של BD. יפה מאוד, עכשיו אתם אומרים, מה הקשר בין הנתון הזה? לבין זה שה... כאילו, איך זה עוזר למצוא את BD? אז בואו נסתכל שנייה על איך אני מחשב שטח של דלתון. יש כמה דרכים לעשות את זה, אבל בואו נגיד שאנחנו לא יודעים איך לעשות שטח של דלתון, כי אנחנו לא זוכרים את זה בעל פה. זה לא אחד מהדברים שהרבה אנשים זוכרים בעל פה. אז מה שאנחנו כן יודעים, זה שהאלכסון הראשי מחלק את הדלתון לשני משולשים חופפים. זאת אומרת, אם אני אסתכל על המשולש הזה, בואו נסתכל על זה בציור, זה יהיה אולי טיפה יותר קל לראות, אבל נגיד, נעשה את זה בירוק, אוקיי? אם אני מסתכל על המשולש הזה, השטח שלו זה בדיוק כמו השטח של המשולש הזה. הם בדיוק אותו דבר, אוקיי? למה אני אומר את זה? כי בעצם זה אומר שהשטח של המשולש הזה הוא 40. אם כל זה 80, וזה בדיוק חצי, כי הם אותו דבר, אז זה 40. אוקיי, עכשיו, אז השטח של המשולש הזה, אני יכול לעשות אותו, כי זה גובה כפול בסיס חלקי 2, נכון? אבל תראו מה הגובה פה. בדיוק אמרנו, נכון, זוכרים שאמרנו שהם ניצבים אחד לשני? האלכסונים ניצבים אחד לשני? אז בעצם הגובה זה EC במשולש הזה. הגובה לבסיס BD, נכון? אז במשולש הזה, השטח שלו זה EC כפול BD חלקי 2, נכון? הגובה כפול הבסיס חלקי 2 זה השטח של כל המשולש הזה. אבל מה השטח של המשולש הזה שווה? הוא שווה בדיוק לחצי מהשטח של הדלתון, שזה 40, כי אמרו לנו שהשטח של הדלתון זה 80, אז 80 חלקי 2 זה 40. אוקיי, במילים אחרות, אני יודע ש-EC כפול BD זה 80. זה המשמעות של הנתון שנתנו לי עכשיו. אוקיי, EC כפול BD זה 80. אוקיי, עכשיו ביקשו ממני, תמצא את BD, נכון? יפה מאוד. אז אם אני יודע לבד למצוא את EC, אני אוכל למצוא את BD, כי יש לי 80, יש לי את EC, אני אוכל למצוא את BD. אבל מה זה EC? EC זה המרחק מ-E ל-C. את E כבר מצאנו בסעיף הקודם, אוקיי? אז לעשות את המרחק זה לא בעיה, נעשה את המרחק, נמצא אותו, ואז אנחנו יכולים למצוא את BD. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אז בואו נרשם לנו פה את מה שכיוונו בצנתיים. EC כפול BD שווה ל-80, בזה אנחנו נשמש אחר כך. עכשיו בואו נמצא את המרחק מ-E ל-C. או נקרא לזה, המרחק מ-E ל-C, זה בדיוק דיסטנס, נכון? מה שיש לנו בחוברת שלנו סחרות גם. עכשיו, דיסטנס זה בסך הכל הפרש אחרי ה-X בריבוע ועוד הפרש אחרי ה-Y בריבוע. אוקיי? אז עוד פעם, נעשה הפרש אחרי ה-X, במקום לרשום X1 פחות X2, אני רושם XE פחות XC, כדי שאני לא אתבלבל. ועוד YE פחות YC. זה סתם טיפ שאני אוהב, אני אומר אותו כי אני אוהב לעשות את זה ככה, ולא להתבלבל. פה יש פחות סכנה, כי גם אם מתבלבלים, בכל מקרה זה בריבוע, והסימנים לא משפיעים, אבל תמיד טוב לעבוד ככה. זה מונע טעויות של מינוסים, שזה הדבר האחרון שאנחנו רוצים בבגרות. אז XE פחות XC זה מינוס 2 פחות 2, כל זה בריבוע, ועוד 1 פחות מינוס 1 בריבוע. אוקיי? שזה אומר ככה. מינוס 2 פחות 2 זה מינוס 4, מינוס 4 בריבוע זה 16. 1 פחות מינוס 1 זה בעצם 1 ועוד 1, זה 2. 2 בריבוע זה 4. אז כל זה שורש 20. אוקיי? אז קיבלנו שהאורך של EC זה שורש 20. אוקיי?
יפה מאוד. רשמנו לנו את זה בצד, ועכשיו אנחנו נחזור למה שבאמת ביקשו מאיתנו, אוקיי? ואתם תראו שבעצם זה לא כזה נורא. כי אנחנו יודעים ש-EC כפול BD שווה ל-80. או במילים אחרות, BD זה בדיוק 80 חלקי EC. אבל EC זה שורש 20. זה 80 חלקי שורש 20. זה הכל. אפילו אמרו לנו שאפשר להשאיר שורש בתשובה, אז אני לא טורח לרשום את המספר המדויק במחשבון, כי זה לא עגול. שורש 20 זה לא משהו עגול. אז BD זה 80 חלקי שורש 20. וגם נרשום ש-EC, האורך שלו, זה שורש 20. אוקיי? בסדר גמור, אז רשמנו את כל הדברים האלה, ובואו נמשיך לסעיף הבא. סיימנו את ב', בואו נמשיך את ג'. מצאו את שיעורי הנקודה D. נקודה D נמצאת פה. יפה מאוד. עכשיו, עוד פעם, בואו נשתמש בסעיף הקודם. בסעיף הקודם אמרנו שמצאנו את האורך של כל אלכסון BD. אוקיי? ובסעיף הקודם קודם, בסעיף א', אמרנו שמצאנו את האלכסון BD. את משוואת האלכסון. למה זה עוזר לנו? לנקודה D יש לה X ויש לה Y. שני נעלמים. זאת אומרת שאנחנו נצטרך שתי משוואות. אז משוואה אחת הולכת להיות משוואת האלכסון, אוקיי? ומשוואה אחת הולכת להיות משוואת המרחק מ-B ל-D. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות. אז מצד אחד אנחנו יודעים מה המרחק מ-B ל-D. אז נוכל להשוות את זה לדיסטנס בין נקודה B לנקודה D. מצד שני, גם הנקודה D יושבת על הישר הזה, BD, אז היא מקיימת את המשוואה שלו. אז תראו מה זה אומר. נתחיל מהמשוואה שלו. המשוואה של BD, רשמנו אותה בצד, זה 2X ועוד 5. אז מה זה אומר הנקודה D? לנקודה D יש X ו-Y. אם X שלה זה XD, מה ה-Y שלה שווה? לפי זה, ה-Y של D זה פעמיים XD ועוד 5. אוקיי? כי אני מציב במקום X, אני מציב XD. באותה מידה יכולתם לקרוא לזה T או איזשהו משתנה עזר אחר. אני קראתי זה X של D. אם תקראו לזה T, זה יכול להיות T ואז זה 2T ועוד 5. אני קראתי זה XD, אז זה 2XD ועוד 5. זה בדיוק אותו דבר. ואז מצאנו ביטוי לשני הנעלמים באמצעות נעלם אחד בלבד. יפה מאוד. עכשיו אנחנו יכולים לעשות את הדיסטנס ולהשוות אותו ל-80 חלקי שורש 20. אז בואו נעשה את זה. האורך של BD, אוקיי? שמצד אחד אני יודע שהוא שווה ל-80 חלקי שורש 20. סליחו לי על הכתב, אוקיי? אני אעשה את זה במחשב. 80 חלקי שורש 20. זה 8 פה. 8. 80 חלקי שורש 20. אז מצד אחד הוא שווה ל-80 חלקי שורש 20. מצד שני זה המרחק בדיוק מ-B ל-D, נכון? אבל מה המרחק מ-B ל-D? זה הפרש אחרי ה-X'ים פחות הפרש אחרי ה-Y'ים, נכון? זה XB. זה XD שיהיה XD פחות XB בריבוע, ועוד YD, שזה זה, נכון? זה YD, פחות YB בריבוע. הפרש אחרי X'ים, הפרש אחרי Y'ים. עכשיו, זה נראה זוועה, אבל האמת היא שזה לא זוועה. למה? כי X של B זה 0. אוקיי? אז פה כתוב בעצם XD פחות 0 בריבוע, ופה כתוב 2XD ועוד 5, ומה זה Y של B? 5. פחות 5 בריבוע. שימו לב, זה לא בטעות הדבר הזה. ועוד 5 פחות 5. אוקיי? במינים אחרות, יצא לנו פה XD בריבוע, ועוד 2XD בריבוע, שזה 4XD בריבוע. אוקיי? שזה שורש 5 כפול XD. כל זה שווה ל-80 חלקי שורש 20. עכשיו, אוקיי, האמת היא שפה אני קצת רימיתי, כי זה שורש 5 כפול שורש של XD בריבוע. אוקיי? למה אני אומר שרימיתי זה? מיד אתם תראו. בסדר? אופה, בוא נמחק פה. דבר הזה. אוקיי, למה אני אומר שרימיתי? מיד אתם תראו. כי בעצם, כשאנחנו מוצאים שורש למספר בריבוע, אנחנו תמיד נקבל רק את הערך החיובי שלו. עכשיו, מצד שני, אני מסתכל פה על הנקודה הזאת, ואני רואה שה-X וה-Y שלהם שני, זה שלילי. אני יודע שהתשובה שלי צריכה להיות שלילית. אז אם אני מעלים את התשובה שלילית, אני יודע שאני מקבל תשובה שהיא לא נכונה. זה משהו שצריך לשים לב עליו פה. אז תראו מה קיבלתי. קיבלנו ש-80 חלקי שורש 20 שווה לשורש 5 כפול. עכשיו, מכל מה שם XD, שזה שורש של XD בריבוע נותן לי פשוט את XD. אני יודע ש-XD הוא שלי הוא שלילי, אז זה מינוס של XD. זה מה שאני ארשום. אוקיי? אני יודע שצריך להיות פה מינוס. בסדר גמור. אז עכשיו, בוא נחלק את הכל במינוס שורש 5. אז מה שאני אקבל זה 80 חלקי מינוס שורש 20 שורש 5. אוקיי? כי שורש 5 נהיה למטה. כל זה שווה ל-XD.
כי העלמתי את המינוס ועלמתי את השורש 5. עכשיו, מה קרה פה? בואו נעשה קצת חוקי שורשים. אל תדאגו, זה לא מפחיד. אם יש לי שורש כפול שורש, נשים את המינוס שנייה למעלה, מינוס 80, אני יכול לרשום שזה שורש של 5 כפול 20. זה אותו דבר. במקום שורש 20 כפול שורש 5, שורש 20 כפול 5. ביחד. אבל מה זה 5 כפול 20? זה 100. אבל מה זה שורש 100? זה 10. אוקיי? אבל מה זה 80 חלקי 10? זה 8. אז מינוס 80 חלקי 10 זה מינוס 8. אוקיי? עכשיו, בגלל זה אני שמתי את המינוס פה. אוקיי? כי כשאני עושה את זה באלגברה, באותה מידה, מה שיכולתם לעשות כדי לא לוותר על המינוס הזה ולא לעשות את ההבנה הזאת, הייתם יכולים לעלות את שני הצדדים בריבוע, ואז להעביר אגפים, ואז הוציא שורש, שיקבל שתי תשובות, ולדעת שהתשובה היא שלילית. יודעים מה? בואו נעשה את זה גם בדרך השנייה, כי אני צופה כבר שאנשים יגידו, מה, אני לא הייתי יודע לעשות את זה בבחינה. אז מי שלא יודע לעשות את זה, מקבל את המשוואה הבאה, נכון? 80 חלקי שורש 20. אוקיי, אני אראה לכם עוד דרך לפתור את אותו דבר. שווה לשורש של 5xd בריבוע, נכון? אם אני מלא את שני הצדדים בריבוע, אני אקבל 80 בריבוע, אוקיי? של 6400. 80 בריבוע של 6400 חלקי 20 שווה ל-5xd בריבוע. אני אחלק ב-5, זה 6400 חלקי 100 שווה ל-xd בריבוע. 6400 חלקי 100 זה להוריד את שני אפסים, זה אומר לקבל 64 פה. אוקיי? אתם יכולים לעשות את זה במחשבון, 64. ואז אני מוציא איזה שורש, נכון? ואז אני אומר, אוקיי, אז xd יכול להיות שני דברים, או שהוא שווה ל-8, או שהוא שווה למינוס 8. נכון, עכשיו אני יודע שהוא לא שווה ל-8, כי אני יודע שנתון לי שהוא ברביע הזה, ולכן פסלתי את התשובה הזאת, ולכן קיבלתי ש-xd שווה למינוס 8. תכלס, תבחרו איזה דרך שנוכל לכם. אם אתם עושים את הדרך הזאת, אז אתם צריכים להסביר אותה, למה הוספתם פה את המינוס, אם לא, תעשו ככה. תכלס, אם זה יותר קל לכם, פשוט תעשו ככה, אני חשבתי על זה אחרת באוטומטי. אל תיקחו ללב אם אתם לא חשבתם כמוני. אוקיי, עכשיו תזכרו שביקשו מאיתנו נקודה D. אוקיי? אז למצוא ממש את הנקודה D, לא רק את ה-X שלה. אז אם זה מינוס 8, אוקיי? בואו נמחק פה טיפה, כדי שיהיה לנו מקום להראות את החישוב. אז אם XD הוא מינוס 8, ואנחנו רוצים את Y של D, הרגע אמרנו ש-Y של D זה פעמיים XD ועוד 5. אז זה מינוס 16 ועוד 5, זה מינוס 11. אז הנקודה D סך הכל זה מינוס 8 מינוס 11. אוקיי? זאת הנקודה D, ועכשיו אנחנו הולכים להתקדם לסעיף האחרון, אוקיי? שהוא סעיף לא קשה, בעיקר הבנה. בואו נראה איך אנחנו עושים אותו. מצאו את משוואת המעגל, שמרכזו בנקודה A, הנקודה הזאת, וישר BD משיק לו. אוקיי? בסדר, אז איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אז תראו, נגיד שהיה לי איזשהו מעגל, שזה המרכז שלו. ו-BD הוא המשיק שלו, אז אני אנסה לצייר את המעגל הזה ככה. בואו נגיד שהוא מעגל כזה. אוקיי, עכשיו, מה המשמעות של BD הוא משיק לו? הדרך היחידה ש-BD יכול להיות משיק לו, זה אם הוא משיק בנקודה A. איך אני יודע את זה? כי אני רואה שהמשיק הזה חייב להיות ניצב לרדיוס. אוקיי? שימו לב מה אני אומר פה. זה משהו שצריך לדעת על מעגלים. משיק למעגל תמיד ניצב לרדיוס. עכשיו, פה אני יודע ש-AE ו-BD ניצבים, ו-BD הוא המשיק, אז AE חייב להיות הרדיוס. אוקיי? במילים אחרות, אם BD הוא המשיק, AE חייב להיות הרדיוס. למה אני חוזר על זה כל כך הרבה פעמים? אני אומר ש-AE, בוא נרשם את זה כמו שצריך, ש-AE זה הרדיוס. אוקיי? אבל מה האורך של AE? האורך של AE זה בדיוק האורך של EC. זוכרים שאמרנו את זה בסעיף הראשון? אמרנו ש-E מחלק את זה בדיוק שני חלקים שווים? אבל אתם זוכרים שמצאנו כבר את האורך של EC? הוא פה. זה שורש 20. אז הרדיוס של המעגל הזה הוא שורש 20. ואז זה אומר שאנחנו, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל משמעת המעגל. כי יש לנו את נקודת מרכז המעגל, שזה מינוס 6-3, ויש לנו את הרדיוס. אז זהו. עכשיו משוואת המעגל, מה שכתוב בדף הנוסחות זה ככה, זה x פחות a, כל זה בריבוע, ועוד y פחות b, כל זה בריבוע, שווה ל-r בריבוע. ש-a ו-b זה מרכז המעגל, ו-r זה הרדיוס. אוקיי? אז בואו נעשה את זה ככה, x פחות מינוס 6, כל זה בריבוע, ועוד y פחות 3, כל זה בריבוע, כי מינוס 6 ו-3 זה הנקודות האלה, שווה לשורש 20, בריבוע. אוקיי, אז רשום x פחות מינוס 6 זה x ועוד 6 בריבוע, ועוד y פחות 3 כל זה בריבוע שווה ל-20, כי שורש של 20 בריבוע מתבטל, וקיבלנו
x ועוד 6 בריבוע ועוד y פחות 3 בריבוע שווה ל-20. זאת משוואת המעגל שהמרכז של הנקודה A והיא משיקה ל-BD. מקווה שזה עזר. שיהיה המון בהצלחה. נתראה. ביי.